Banana. נמצאים בחנות הדגל של הרשת שאני המנכ״ל שלה, רשת סקסטייל. זה מקום שאתם בחרתם. כנראה זה מעניין. אחרי לקוחותיך יש יותר גברים או נשים? 80% מהלקוחות הן נשים, טווח גילאים בין 25 ל-50. מה המוצר הכי מוזר שיש פה בחנות? זה לא מוזר, יש נדנדה. מה זה נדנדה? נדנדת סקס, שתולים אותה מהתקרה. ואז בעצם אפשר לעשות את כל התנוחות שיש. זה מוצר שיש לו שני אופנים, גם בשביל משחקי תנוחות וגם אם יש אנשים מוגבלויות, זה פשוט מבטל להם את המוגבלות, הם יכולים לעשות מזה מה שהם רוצים. ספר קצת על האלבום, מה יש בו? זה אלבום רוק עדכני, שמדבר על התקופה הנוכחית, על החברה, על כל המעבר. שנהיה בעולם החדש, מדובר גם על, על אהבות, תשוקות, אלבום מאוד אורבני, אלבום שמדבר על כל התחושות שיש בעיר ועל העיר, וכמובן שכל הדברים זה מנקודת מבט שלי, איך שאני רואה את החיים בכלל ובעיר בפרט. סוחטת מחמאות, אז מה אם את יפה? למה דווקא השם אלביס לא מחכה לך? יש לזה בעצם שתי משמעויות. משמעות אחת זה מין רמיזה לתקופה, שאנחנו בתקופה שנגמרו באייקונים, אני חושב כבר מסוף שנות ה-70 זה קרה, שלאט לאט אין יותר אייקונים, יש גיבורים לרגע. אני רואה את זה בקטע לא קצת עצוב, בקטע שאני חושב שגם לתקשורת של המוזיקה ושל התרבות יש סוג של אחריות, כי מה שהיום רוצים זה משהו מהיר כאן ועכשיו. ומצד שני זה גם אלביס לא מחכה לך, זה לבחורה. על הביר, על הסוס הלבן או על משהו שהוא בלתי ניתן להשגה. שאנשים לפעמים מצפים לדברים שלא באמת קיימים. מונחים על הרצפה, מחכים לאור של בוקר, לכאב הראש המשוגע. איך בחורות מקבלות את זה שאתה מנהל רשת חנויות סקס? האמת, לפני 20 שנה אולי, היה קצת חשש שהייתי צריך להראות כמה אני כן בסדר, אבל אף פעם לא שיחקתי את המשחק. היום זה יותר מסקרן, כאילו ב-10 שנים האחרונות, 15 שנים האחרונות. פעם שאתה היית מנהל רשת חנויות סקס ועוד היית הרבה יותר צעיר, זה כאילו היית מסתובב עם למבורגיני כתומה באמצע העיר. היום זה כבר יותר מקובל, יותר מכיל, יותר פונה לכאן נשי, אנחנו מתעסקים יותר באהבה, לא בסקס. לאן את הולכת? היו המון חלומות, העיר בלה את כולם. רצית לבדוק את הגבולות, זה הכל היה סתם. היו המון חלומות, העיר בלה את כולם. רצית לבדוק את הגבולות, זה הכל היה סתם. מה האביזר הראשון שהיית ממליץ לזוג שבא אליך בפעם הראשונה לחיים? יש מוצרים זוגיים, ויש מוצר זוגי אחד שאני ממש ממש ממליץ עליו, שזה המוצר הזה. מה הוא עושה? זה מוצר שמורכב משני חלקים. החלק הקטן חודר לבחורה, החלק העליון רוטט לעל הדגדגן, ואז גבר יכול לחדור בו זמנית, ואז שניהם נהנים. מעבר לזה, זה מוצר שהוא יכול לעשות רטט לבד לבחורה על הדגדגן, או חדירה בו זמנית ורטט עד הדגדגן, וגם הגבר יכול לשלוט על זה עם שלט רחוק. השאלה מתבקשת, אתה מנהל אורח חיים של סקס סמים ורוק אנד רול? בלי הסמים, זה בלי הסמים. סקס סגי ורוק אנד רול. ואין לך רצון להתעורר או לישון, את כבר לא מבינה לאן את הולכת. היו המון חלומות, העיר בלה את כולם. רצית לבדוק את הגבולות, זה הכל היה סתם. היו המון חלומות, העיר בלה את כולם. רצית לבדוק את הגבולות, זה הכל היה סתם. Oh, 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 oh
בקבוקים ריקים מאושר מונחים על הרצפה מחכים לאור של בוקר לחבר ראש המשוגע